מר סגל, האם זכור לך כי בתאריך ה-12 בנובמבר 2007 יצאת מהבית בשעה 8 בערב? כן, אמת. האם נכון שיצאת להסתובב בפארק, שם פגשת בגלית הנרצחת והזמנת אותה לטיול בחורשה? כן, אמת. האם נכון שבמהלך הטיול הצעת לגלית סיגריה, אותה טבלת בחומר מרדים? כן. מר סגל, האם נכון שבליל ה-7 בנובמבר 2007, לאחר שגלית נרדמה, אתה רצחת אותה בגרזן, ביטרת את גופתה ופיזרת אותה ברחבי החורשה? כן. יפה. אתה יכול ללכת. דובר אמת? אמרתי לכם, אין מה להגיד. בוא, שחרר. כן, מילה הייתה האמת. ממש? בוא, שחרר. אני משחרר. מאוד נדיר. כן, לא, זה באמת ראוי. כל הכבוד לך.